כולם, שלום לכולם, היי יוטיוב. אני כאן יראה לכם עכשיו איך להשתמש בתוכנת הצילום דיבאט, תוכנה שאני מאוד אוהב. אני אראה לכם אותה. זאתי התוכנה, אני לוחץ פה, היא מצלמת לי. אני יכול לבחור על כל המסך או חצי מסך, לצלם ישר תמונה. עם מיקרופון אפשר, כמו שאני עושה עכשיו. הכל, אוקיי? בואו תראו. ניכנס דבר ראשון לגוגל. אוקיי? שם אנחנו נרשום בגוגל דיבאט. שימו לב, יהיה לכם פה ישר תוצאה, לי כאילו, ואתם תוכלו לראות את זה כאן בשני או שלישי, מה שזה יהיה לכם. תחפשו דיבאט צילום מסך, מקף להורדה בחינם, מקף וינס, מקף משחקים. קצת מיותר כל המקף הזה, אבל בסדר. תיכנסו, תלחצו על זה. הנה בבקשה. וזאתי התוכנה. יכולים לקרוא, לראות, להגן. אתם יכולים, הנה בבקשה, לחץ כאן להורדה קובץ, אתם לוחצים, זה יוריד לכם אותו, או שיהיה לכם אפילו דף כזה, פשוט תעשו X, תורידו לשולחן עבודה, תתקינו ותתחילו לצלם. שלום, טוב, וזה המדריך שלי. שלום לכם. טוב, ביי ביי.